שרה, מזל טוב ליום ההולדת. אני מוכרח להגיד שכיף לעבוד איתך, הן מבחינת המקצועיות והן מבחינת האווירה והשקט שאת משרה גם על הקליינטים ועל כולם. את דואגת לחברה, את דואגת לכל הדברים מסביב. במיוחד מגיעה לך תודה על החוברת הנהדרת שעשית לזכרו של נתניה. מקווה שנעבוד עוד הרבה שנים ביחד. ביי והמשך עבודה מוצלחת. על כל הקשיים, בכל המובנים, דואגת לילדים שלה וגם למייסדים, קולטת עלייה, לומדים מניסיון. שרה יקירתי, כבר הרבה שנים את בת ברית מאוד קרובה שלי. זה הרבה יותר מחברה, זה ממש שותפה להרבה דברים. ואני מאחל לך שנהיה שותפים עוד הרבה שנים ותישארי בת ברית שלי עוד הרבה שנים. אני מקווה שתצליחי להוריד ממני איזה 4-5 קילו כמו שהצלחת להוריד מהמציה, 53 קילו. וזהו, ושנלך מחיל אל חיל, שיהיה לך הרבה נחת מהנכדים, מהמשפחה, הרבה בריאות והרבה אושר וכיף. תודה. שרה, המון מזל טוב, את בת 60, את כבר לא ילדה, אבל מבחינתנו את ילדה. אני נהנה לעבוד איתך, אני יהנה לעבוד איתך עוד המון שנים, את הגדולה מכולם, המון מזל טוב. לשרה, אנחנו מאוד אוהבים אותך, מזל טוב, ברכות, נשיקות לעוד הרבה שנים ביחד. שרה לאישה עם רוח צעירה, מאחלת לך שתמשיכי להיות כמו שאת, ילדה, בת 60 אבל כמו בת 6, עם אושר תמידי, אופטימיות והכי חשוב החיוך ואת כל התחום באהבה. אוהבת. המון נשיקות, המון בריאות ושוב פעם בריאות מכל הלב. צפון או דרום או חיפה או תל אביב, מה נהיה מים השיבולים שמסביב, אהבה נגילה וסיגריה ונגילה. שרה, המון מזל טוב ליום הולדתך, הצלחה, אושר ובריאות מכל משפחת צמח הממן. גל גבעתון סבלימינל, כובשים את המצעדים, הם חומני מגדל, בשיר יום הולדת לארצנו. שרה, מזל טוב ליום הולדתך ה-60. אני מאחל לך עוד כ-60 שנה לעבוד איתנו ביחד, בהרמוניה, למכור לנו דירות וקצת אמציה. זהו. שרה, אנחנו באמצע העבודה, אבל אל תחשבי שלא חושבים עלייך, שיהיה המון מזל טוב, את בליבנו תמיד, הרבה שנים של אושר ובריאות, והרבה הצלחות במחירות כמו שהיה עד עכשיו. אנחנו כבר נכניס את זה למחשב וניפגש בעוד 10 שנים, נראה אם כל אחד מילא את חלקו. ביי. שרה יקירתנו, התכנסנו לאחל לך יום הולדת שמח. הרבה מזל טוב, הרבה נחת מילדים ונכדים, מבעלך. ולהגיד לך כמה אנחנו אוהבות אותך, מאוד. ושתמשיכי להיות תוססת, דינמית, מוכשרת, יפה, אשת מחירות מעולה, פורחת, כמו שאת. ועד 120. עד ככה מסיימים, אנחנו עוד לא סיימנו. ראיה לאמציה וסבתא נהדרת לנכדים, מאחלת לך בריאות, אריכות ימים, אוהבים אותך. מזל טוב. מזל טוב.